היי וברוכים הבאים לשיעור הראשון של ריינו. בשיעור הזה בעצם נכיר את הממשק, את הצעדים הראשונים בתוכנה, איך הדברים עובדים, איך זזים במרחב הזה, ונכיר כלים בסיסיים ונעבוד איתם. אני מקווה שלכולם יש כבר את התוכנה מותקנת, מי שלא אז יכול לעצור את הוידאו ולהוריד את התוכנה ולהתקין אותה. מי שמתקשה, יש וידאו שלם שמסביר על איך להתקין את התוכנה, איך לקבל את הרישיון ל-90 יום, וגם אחר כך איך לחדש את הרישיון. אז אני מקווה שתשתמשו בוידאו הזה. ואנחנו יכולים לפתוח את התוכנה. אני מאמין שלכולם יש את האייקון הזה על שולחן העבודה. כשאתם פותחים את זה, ייפתח איזה חלון קטן שמספר לנו קצת על הקבצים האחרונים, או שאפשר לבחור פה טמפלייט מסוים. אנחנו נעבוד לרוב ב-large object, בין אם בסנטימטרים. אתם מוזמנים לפתוח איזה פורמט שבא לכם, זה לא ממש משנה. בכל מקרה, נפתח לנו החלון הזה, ובואו נכיר טיפה את החברים שיש לנו פה. אז קודם כל יש לנו את הסרגלי כלים השונים שיש אותם פה, אנחנו לאט לאט נכיר את החברים האלה. יש לנו עוד סרגלים כאן מחולקים לפי נושאים, אוקיי? בטאבים האלה אפשר לשוטט ולראות כל דבר שקשור בנושאים. אז יש לנו את 4 חלונות הקנבסים, שבעצם כל אחד מהם מציג לנו את אותו דבר מזוויות שונות. יש לנו 3 זוויות של היטלים, מבט על, מבט צד ומבט front או right, ויש לנו את הפרספקטיבה. בשביל לזוז בתוך המרחבים האלה אנחנו צריכים עכבר, בלי עכבר זה מאוד מאוד קשה. לחיצה רצופה על כפתור ימין מאפשרת לנו לסובב את המבט שלנו ולראות את המרחב הזה מזוויות שונות. אותו כפתור, לחיצה ארוכה על ימין במרחבי ההיטלים, מאפשר לנו לעשות פנינג ימינה ושמאלה, למעלה למטה, אוקיי? זה עובד ככה בכל החלונות של ההיטלים. זום אין זום אאוט עם הגלגלת, אוקיי? בכולם זום אין זום אאוט, גם בפרספקטיבה זום אין זום אאוט. והדבר האחרון שצריך להכיר זה בשביל לעשות פנינג במרחב הפרספקטיבה, אני לוחץ על שיפט ולחיצה על כפתור ימין, לחיצה ממושכת, ואני יכול להזיז את המבט שלי למעלה למטה, ימין לשמאלה. אוקיי, עם 3 האלמנטים האלה אני בעצם יכול להסתובב במרחב באופן חופשי ולעבוד בו. לחיצה כפולה על הכותרת מגדילה לי את החלון ומאפשרת לי לראות את ה... קנבס בפרספקטיבה למשל, או בת על במסך מלא, ולחיצה כפולה נוספת מחזירה לי את המבט ל4 הקנבסים. יש לנו פה הרבה מאוד חלונות שאנחנו נכיר לאט לאט, כנראה אצלכם זה נפתח פה בפרופרטיז, אוקיי, שכרגע אני רואה את ההגדרות הבסיסיות של החלונות השונים, אבל פה אנחנו נראה גם את כל התכונות של האובייקטים שאנחנו בוחרים. ולענייננו בשיעורים הקרובים אנחנו נכיר גם את ה-layers. בואו נעשה דבר אחד קטן, שיהיה לנו את אותו ארגון של המרחב, של המרחב העבודה שלנו. נשלוף את הטאב הזה בעצם ונזיז אותו פה למטה, אוקיי? שבעצם יש לי את המבט הזה, אוקיי, אם זה קצת קטן, אז אתם יכולים לגרור את זה למעלה. אוקיי, שבעצם יש לי באותו מבט כאן את ה-properties ופה את ה-layers, את השכבות. ככה יהיה לנו יותר נוח לעבוד. כמה דברים נוספים לפני שנפתח את קובץ העבודה הראשון שלנו. אז אני אפנה את תשומת לבכם שכאן יש לנו עוד כמה כפתורים שאנחנו נכיר אותם. יש לנו פה את כל מה שקשור לסנאפים, אתם מכירים אותם מתוכנות אחרות כמו אוטוקאד, ויש לנו את האמולטור, שזו הקומנד ליין, שבו בעצם אנחנו מתקשרים עם ריינו, וריינו פה נכתוב את הפקודות,
וריינו יגיד לנו איזה אינפוטים הוא מצפה מאיתנו, ולפי זה אנחנו נתקדם בתהליך הפקודות השונות. נעשה פקודות ראשונות ואנחנו נראה איך זה עובד. אז בואו נפתח את הקובץ הראשון. אפשר לפתוח קובץ או בעזרת Open ובחירה של הקובץ בתוך ה-Explorer, או ללכת פשוט ל-Explorer ולחיצה כפולה על הקובץ. הקובץ הזה נמצא בדרייב כמו כל הקבצים שיהיו לכם בקורס, והמבנה של הקובץ הוא יהיה די זהה, כאשר בצד כאן רשום כל הנושאים שאנחנו הולכים לעבור עליהם במהלך השיעור הזה. ופה במרחב יהיו הרבה הרבה דוגמאות והרבה אלמנטים שנשתמש בהם בשיעור. כרגע יש משהו מאוד פשוט כמובן, כי אנחנו רק בשלבי התחלה. אז קודם כל למדנו איך אנחנו זזים, אז תבדקו שאתם שולטים בעניין הזה. צריך להתרגל לכל התנועה במרחב. אני רוצה עכשיו שנסתכל טיפה על התצוגה. אתם רואים שכרגע אנחנו רואים את כל האלמנטים בווייר פריים, אוקיי? רק את הקווים המגדירים, אבל אני לא רואה את המשטחים. בשביל לשנות את המצב תצוגה, אני אלך לחץ הקטן הזה כאן ואני אשנה אותו. השינויים האלה עובדים פר חלון, זה אומר שאם אני משנה את הפרספקטיב זה לא ישנה לי את השאר. וכאן אני יכול לבחור, נניח אם אני אקח שיידד, שזה מצב התצוגה שאני אעבוד בו רוב הזמן, כי הוא מציג פשוט את הסרפסים, את המשטחים השונים ואת הקרבים השונים ואת כל האלמנטים בצורה הכי ברורה, אבל אפשר גם לעבוד ברנדרס, אוקיי, שמראה לנו את המצב הגמור עם החומרים, ויש לנו את מצב גוסטד, שזה מצב כזה חצי שקוף, שגם הרבה פעמים אנחנו עובדים איתו במהלך, בתהליך התכנון והעבודה שלנו. כרגע אני אשאיר את זה על שיידד. אז אם אני לוחץ על כל אחד מהאלמנטים האלה, הוא יסומן בצבע צהוב, ומעבר לסימון הזה, גם אם אתם כאן על ה-Properties, אתם תראו את כל המידע הרלוונטי על האובייקט. למשל, סוג האובייקט, אוקיי, כרגע זה Closed Surface, באיזה שכבה הוא נמצא, באיזה צבע הוא מוצג, וכל מיני דברים כאלה. וזה נכון לכל אחד מהאלמנטים שתבחרו. אם אני רוצה להוסיף לבחירה, אני אלחץ על Shift, וסמן את האלמנטים שאני רוצה להוסיף לבחירה. אם אני רוצה להוריד, אני אלחץ על Control, ו... אוריד מהבחירה את האלמנטים. יש לי את האופציה כמובן לקחת חלון משמאל ימינה, וזה יבחר לי רק מה שנכנס באופן מלא לתוך החלון, או חלון משמאלה שהוא יבחר את כל מה שהחלון נוגע בו, אוקיי? אם למשל אני אעשה משהו כזה, אז יבחר לי את כל האלמנטים. לעומת זאת, אם אני אעשה משהו כזה, ויבחר לי רק את האלמנטים שכולם בתוכו. עכשיו, אחרי שהבנו איך הממשק מסודר, פחות או יותר, וחלקים על חלקיו השונים, בואו נייצר את הפעולה הראשונה שלנו. יש לנו למעשה שני סוגים של פעולות, אפשר לומר. אחת, זו פעולה יצרנית, שבסוף התהליך נוצר לנו אלמנט חדש, ויש פעולה מניפולטיבית שבסופה לקחנו אובייקט קיים ועשינו, ביצענו איזו פעולה עליו. כל אחד מהאייקונים האלה מייצג פעולה מסוימת, או למעשה משפחה של פעולות. אם אתם רואים את המשולשים הקטנים האלה כאן, ברגע שאתם לוחצים עליהם, זה פותח שער להרבה הרבה תתי פעולות שקשורות לאותו נושא. למשל, זה מייצר לנו קרבים בכל מיני וריאציות, כל מיני דרכים לייצר עיגולים, כל מיני פעולות solids או primitives וכהנה וכהנה. באופן עקרוני, יש שלוש דרכים להתחיל פעולה בריינו. הדרך הראשונה זה למצוא את האייקון וללחוץ עליו, הדרך השנייה זה לתקתק את הפעולה עצמה, והדרך השלישית זה דרך התפריטים שנמצאים פה. כל אחד מהדרכים קשרות וטובות, אתם תחליטו מה הכי נוח לכם.
מן הסתם יש הרבה פעולות שגורות שאתם תדעו כבר את הקיצורים שלהם ואתם תעשו את זה באופן אוטומטי, אבל תמיד יש פה את האייקונים שיכולים לבוא לעזרה. אז הפעולה הראשונה שנעשה זה הפעולה פשוטה של הזזה. ודרכה נלמד איך הדברים עובדים. בואו ניקח, הנה זה למשל, פקודה הזזה נקראת move. ובואו נראה איך אנחנו מתפעלים אותה. אז דבר ראשון, אנחנו מתחילים את הפעולה. אוקיי, אתם רואים שברגע שלחצתי על זה, ריינו כותב לי פה ציפייה מסוימת למשהו. למשל, כאן הוא מצפה שנבחר את האובייקט שאני רוצה להזיז. לגיטימי, כן? אז נבחר נניח את המלבן, את הקובייה, וכתוב לי, אוקיי, יופי, בחרת, press enter when done. הוא רושם את זה כי אני יכול לבחור יותר מאובייקט אחד, כן, נגיד הייתי יכול לבחור גם את הכדור הזה. סיימתי את הפעולה, אני לוחץ enter, יופי, ועכשיו הוא מנחה אותי לפעולה הבאה, point to move from. אוקיי, נקודת ההתחלה של התזוזה שלי. עכשיו זה יכול להיות נקודה על האובייקט, זה יכול להיות נקודה בחוץ, אז רפרנס, לא קשור. אני פשוט אקח את הנקודה הזאת לצורך העניין, והוא אומר לי point to move to, כן? עכשיו אני אכוון את זה לנקודה שאני רוצה להזיז את האלמנטים. נגיד, נזיז אותם ככה לפי העין. אוקיי, אז הנה, סיימתי, עשיתי את הפעולה, הנה, חזרנו לראות פה את הקומנד, וזה אומר שפעולה הסתיימה. אני יכול לחזור על אותה פעולה כמובן אינסוף פעמים. בואו עכשיו נתקתק, אני ארשום move, אוקיי, וראיתם, הוא הופיע לי האופציה של move, בחרתי אותה, והוא אומר לי select object to move, בואו ניקח את שני החבר'ה האלה שלא הזזנו, אני אעשה enter. עכשיו אני ארצה להזיז אותם מרחק מסוים מאיפה שהם נמצאים. באופן עקרוני, הפעולה הזאת, ברגע שאני בוחר את הנקודה, אני יכול גם להגדיר, אני בעצם מגדיר את הכיוון, אבל אני יכול גם להגדיר את המרחק. אני יכול להגיד לו, למשל, תזוז 100, אוקיי? ואתם רואים שעכשיו ה-100 הזה תוקתק לתוך ה-input box פה. ועכשיו, לא משנה לאן אני אסובב את זה, הוא תמיד יהיה 100 יחידות מהנקודה שאני לקחתי. אוקיי, אז הנה, הזזתי אותו לפה. אני יכול גם לעשות את אותו דבר במבט על, כן? אני יכול שוב ללחוץ מוב, ניקח את זה עכשיו, ואני אגיד לו בוא תזוז מכאן לכיוון הזה, 60. אוקיי, 60 ו-Enter, וסיימתי את הפעולה. מצוין, אז ככה אני יכול להזיז דברים. וזו למעשה הפיזיונומיה, נקרא לזה, של כל הפעולות שאני אעשה בריינו. אני מתחיל את הפעולה ועובר אחרי ההוראות, של ריינו. למשל, אני ארצה לצייר עכשיו קרב מסוים. קרב זו בעצם עקומה. אם אני אסתכל אפילו במבט על, אז לחצתי על הפעולה הזאת, והוא רושם לי, אוקיי, start of curve. בואו, הנה, אני ארחץ נקודה, נקודה, והוא אומר לי, סמן לי עוד נקודות עד שנמאס לך, אז אוקיי, הנה סימנתי, ואני אעשה enter, וסיימתי את הפעולה. אז ככה בעצם כל הפעולות עובדות. וזה לא ממש משנה אם זה פעולה יצרנית או פעולה מניפולטיבית. דרך נוספת שאני יכול לעבוד זה קודם כל לבחור את האלמנטים, ורק אז לעשות את הפעולה. מה שזה יעשה זה פשוט יחסוך לי את השלב של בחירה ו-Enter, ואתם רואים הוא קפץ ישר להוראות של point to move from. ואז אני בעצם ממשיך את מסיים את הפעולה הזאת רק עם ההזזה. זה נוח הרבה פעמים שעובדים עם הרבה אלמנטים, שרוצים קודם כל לבחור ורק אחר כך לעבוד. זה דרך קיצור לעשות את הדברים. יש לנו מספר עזרים שאנחנו יכולים להשתמש בהם בפעולות בתוך ריינו. עזרי סרטוט ועזרי תנועה. רובם נמצאים כאן. הראשון שביניהם זה האורטו שנכיר. הוא בעצם מגביל לנו את התנועה לתנועה אורתוגונלית. זה אומר שעכשיו ברגע שהפעלתי את זה, אני אעשה את אותו מוב, ברגע שאני אלחץ על נקודת היחס שלי, אני אוכל רק להזיז את זה או על ציר ה-X או על ציר ה-Y, אוקיי? זה אומר שאם אני עכשיו ארשום 80 ו-Enter, אז הוא יזיז לי את זה 80 יחידות על ציר ה-X. ובאופן דומה זה היה, אם הייתי מזיז את זה למעלה, זה היה מדויק על אורתוגונלי מקביל לציר ה-Y. הכלי השני זה ה-Osnap.
אולי אתם מכירים אותו מתוכנות כמו אוטוקאד, הוא בעצם מייצר מעין מגנטים כאלה לנקודות מיוחדות בגיאומטריה. למשל, אני יכול לסמן את האנד פוינט והמיד פוינט. מה שזה אומר זה שאם אני אזיז עכשיו את הצילינדר הזה, הוא ידבק לי לקודקוד של הקובייה או למרכז הצלע שלה, ויעזור לי בעצם במיקום של הדברים בצורה יותר מדויקת. אז שוב, אני אקח את המוב, אני אלחץ על איזה נקודה כאן, הנה נניח על המיד פוינט בסיס הצילינדר, ואני ארצה לשים אותו על קצה הקובייה. אז אתם רואים, אוטומטית הוא הדביק, הוא מסמן, הנה זה האנד, ואתם רואים שכאן הוא נמצא, הוא עלה מעל. בסדר, הייתי יכול באותה מידה לעשות מוב, בוא נעשה שוב. אני אקח את המיד פוינט ואני אזיז את זה למיד פוינט של הקובייה הזאת. ועכשיו בעצם מרכז העיגול נמצא על המרכז של המלבן הזה. וככה אני יכול לכוון בעצם את כל האלמנטים ולשים אותם אחד על השני בצורה מדויקת, אפילו בלי מדידות. אני פשוט לוקח את האלמנט, אני יכול לשים אותו כאן עכשיו. נשאר לי בעצם להעביר את הכדור. של הכדור אני יכול לבחור את המרכז שלו על ידי הפעלה של סנטר. אני אלחץ מוב, נבחר את האובייקט, נעשה אנטר, ואני אתקרב קצת כדי שהוא יתאפס וימצא את המרכז. הנה הוא סמן לי על הסנטר. וככה אני יכול לקחת את הכדור ולשים אותו בדיוק על הפינה של הקובייה. ולקבל את הגיאומטרי שאני רוצה בלי שום מדידה למעשה. דבר אחרון לפני שנצלול לסרטוט מעט, אני רוצה שנכיר אילו אובייקטים ראינו יודע לעבוד איתם. בואו נפתח כאן, אתם רואים חלון של השכבות, יש פה שכבה אחת שהיא קבועה ונעולה. אנחנו, אם תלחצו על המנורה, היא בעצם תדלק, ואפשר להתקרב קצת ולראות שיש פה כל מיני סוגים של גיאומטריות, החל מהבסיסי ביותר של נקודות וקרבים שאין הרבה מה להציג, למשטחים, בין אם זה משטחים פתוחים או משטחים סגורים, או פולי סרפס, קבט של משטחים שיכולים להיות סגורים. יש לנו את הסאב-די, שזה איזה קונספט שונה מעט של מידול, ואנחנו נלמד אותו לשיעור מתקדם יותר, והמשים שהם בעצם הפוליגונים הפשוטים שתוכנות רבות כמו סקצ'אפ יודעת לעבוד גם. יש פה מספר כלים לא מבוטל, אנחנו כמעט ולא ניגע בהם בקורס הזה. ומעבר לזה יש לנו את כל מה שקשור לכלי סרטוט כמו מידות וטקסטים, תאורה ותמונות. מנעד מאוד רחב שבעצם מאפשר עבודה בין אם כמובן מידול, אבל גם אחרי זה להעביר את זה לעולם הסרטוט או לעולם ההדמיות, ובעצם זה תחנה כזאת שיכולה לתת מענה להרבה מאוד סיטואציות. בואו נלמד קצת על כלי הסרטוט. אני אקח את כל החבר'ה האלה, אני אשים אותם כרגע בצד. למעשה הגריד הזה שאתם רואים זה למעשה מישור העבודה שלנו. לענייננו זה לא ממש משנה אם אנחנו מסרטטים על הגריד הזה או מחוץ לגריד, הגריד הזה הוא אינסופי וזה רק הייצוג שלו. אז אתם יכולים לעבוד פה בצד, אתם יכולים לעבוד כאן, זה ממש לא משנה. אני רוצה שנתחיל וניקח את הכלי הפשוט ביותר שהוא הפולילין. אוקיי, שבמהלכו גם נלמד קצת על עבודה וגם עבודה קצת מדויקת, אבל בואו נתחיל רגע פשוט לקשקש קצת. אני לוחץ על הפקודה, הוא רושם לי start of the polyline, אני אלחץ על נקודה פה, וכל פעם שאני לוחץ על נקודה בעצם מייצר לי מקום וקו. אם אני רוצה לסיים את הפעולה, אתם רואים, רשום לי press enter when done, אז אם אני רוצה לסיים את הפעולה פה, אני אלחץ enter, או אם אני אלך לנקודה שממנה התחלתי, זה אוטומטית יסגור לי את הצורה ויסיים לי את הפעולה. בסדר? עכשיו,
בואו נעשה את אותו דבר, נעשה צורה פתוחה. אז אני אקח את זה שוב, ואני אצייר איזה צורה פתוחה, ואני אסיים פה עם Enter. יופי, עשינו בעצם שני סוגים של קווים. אוקיי, אני אסתכל על זה, אני יכול לראות פה בפרופרטיז שהטייפ הוא closed curve, אוקיי? ואני אסתכל על זה ואני אראה שהטייפ הוא open curve. זה אומר שריינו יודע לזהות מתי הצורה היא סגורה ומתי הצורה היא פתוחה, שזה עניין חשוב לעבודה שלנו אחרי זה עם משטחים. בואו ניקח עכשיו את אותו כלי וננסה לעשות משהו עם מידות מדויקות. אנחנו כבר הכרנו את העניין הזה שאני יכול ללחוץ, ופה בשלב הזה אני יכול לכתוב מספר במקום לסמן נקודה. אז אם אני אכתוב 80 למשל, אתם רואים שעכשיו האורך של הקו ננעל על 80. אומנם יש את הקו הלבן הזה שהוא רק איזה קו עזר, ועכשיו אני צריך להגדיר את הכיוון. אני אגדיר את הכיוון לפה, אני יודע שזה עשה 80 לכיוון הזה. אותו דבר, אני יכול לעלות עכשיו לכאן נניח ולכתוב 300. אוקיי, ושוב זה ינהל לי על 300, ואני רק צריך לקבוע את הכיוון. אם אני רוצה לעבוד אורתוגונלי, כבר הכרנו את האורתו, אני יכול ללחוץ עליו, וזה ינהל לי על המקומות שבהם הקו הוא או מקביל לציר ה-Y או מקביל לציר ה-X. אוקיי, אז אני אלך לכאן, נניח אני רוצה לעשות קו של 200, אז אני יכול להגיד לו להיות על ציר ה-X וציר ה-Y, וככה אני יכול לסרטט אורתוגונלית באופן מאוד מאוד פשוט. אוקיי. אוקיי, ואני חייב ללחוץ בשביל לקבוע, להגיד לו לאיזה כיוון אני רוצה לצייר. בוא נעשה אחרון, 100, ו-Enter, סיימתי את הפעולה. מעולה. אם אני רוצה לשנות את הזוויות האלה, אז אנחנו יכולים ללחוץ כפתור ימין על אורתו, ואתם רואים שיש פה on-off, ואני יכול לעשות settings. אני לוחץ על ה-settings, ייפתח לי חלון. ופה אני יכול לקבוע שהוא לא יעשה לי את הזווית כל 90 מעלות. למשל, אני רוצה כל 15 למשל. אוקיי? אז אני אעשה אוקיי. זה יכול להיות כל מספר אגב. ועכשיו שאני אצייר והאורתו עובד, אני שוב אבחר נקודה, אז אתם רואים שאני יכול ללכת בזוויות של 15 מעלות. אוקיי, הוא עושה לי סנאפ לזוויות של 15 מעלות. אם אני אקח 200, אוקיי, אז כל ממש אתם יכולים להרגיש שזה מעין קליק כזה שזה עושה סנאפ. אני יודע שכל אחד מהאופציות האלה הוא בקפיצות של 15 מעלות. אוקיי, אני אעשה שוב קליק של 200. אוקיי, ונעשה עוד כמה כאלה, ובואו נסגור את זה. יופי. כלי נוסף ששווה להכיר בתהליך העבודה עם סרטוט זה ה-Smart Track. ה-Smart Track בעצם נותן לנו רפרנסים חיצוניים. למשל, אם אני אקח עכשיו את שוב את הפולילין, ואני ארצה לצייר, אני כרגע עושה דברים בלי שום היגיון. אם אני ארצה עכשיו לעשות נגיד קו שהוא הולך, מגיע לנקודה הזאת, אז אני אחכה שנייה לנקודה הזאת. אוקיי, אתם רואים שהוא מייצר לי איזה גיידליין, איזה קו עזר שאומר לי, היי, תשמע, אתה עכשיו נמצא באותו מיקום של הנקודה הזאת שסימנת. אוקיי, זאת אומרת שאני אעשה פה, אני יודע שמכאן לכאן זה יהיה קו ישר. אוקיי? אז אני לרוב עובד עם ה-Smart Track פתוח וה-Osnap פתוח, אוקיי? אורתו, במקרים שאני צריך את האורתו, אני עובד איתו. דבר נוסף שיש זה ה-Grid Snap. Grid Snap, כמו שזה נשמע, זה עובד, אוקיי? אתה אומר, יש המון המון גרידים, המון המון נקודות, וזה בעצם מאפשר לי לעשות Snap לנקודות. אתם יכולים לראות כאן, אנחנו כרגע עובדים בסנטימטרים, ואתם יכולים לראות כאן גם את אורך הקו שלי. אז אם אני הולך על הציר של הגריד, אתם ממש יכולים לראות שהעלייה היא במספרים שלמים. אוקיי? אז זה דרך שאני יכול גם לצייר בצורה יותר מדויקת, אפילו ללא צורך ב-O-Track.
ללא צורך באורטו. אוקיי, כל אלה בעצם מאפשרים לנו לעבוד ולייצר דברים בצורה קצת יותר מדויקת. בואו נמחוק עכשיו את כל הקווים שעשינו. אני פשוט בחרתי אותם עם חלון ולוחץ על delete ופשוט מוחק אותם. ובואו נכיר את הקרבים. אפשר לקחת, אמרנו שאם לוחצים על המשולש הזה אז יוצא לי פה תפריט גדול. אפשר להחזיק אותו בכותרת ולשלוף אותו החוצה. ואנחנו רואים שיש המון המון דרכים לייצר בעצם קרבים. קרבים, הכוונה לעקומות, אוקיי? צורות מעוקלות. אני רוצה שהיום נכיר בעצם את שני החבר'ה האלה, שהם החבר'ה השימושיים ביותר, שכמעט כל דבר יתחיל בהם. ובואו נתחיל בראשון שנמצא כאן. אז אני לחצתי על הבחור הזה, הוא רושם לי שוב, start of curve. אני נצייר איזה קרב. אתם רואים שהעבודה היא בדיוק כמו עבודה עם הפולי-ליין, רק שבמקום קו ישר נוצר לי קו מעוקם. בואו נעשה צורה סגורה, ואני אעשה פה שוב עוד איזה צורה עקומה פתוחה. אוקיי, אז שוב, ריינו יודע להגיד לי שזה closed curve, וזה open curve. ואתם רואים שבעצם מבחינת ריינו, הפולי-ליין היה קרב וזה קרב, כן? ותכף נראה בדיוק מה ההבדלים בין צורה עם פולי-ליין, עם צורה עם קווים ישרים לצורה עקומה. למעשה זה משתנה אחד בכל הסיפור הזה. ובואו נראה מה קרה. בעצם יצרתי את הצורה הזאת וראיתם שהנקודות שבעצם אני מסמן, זה לא הנקודות שבהם דרכם עובר הקרב, נכון? ובעצם איזה נקודות שהן מחוץ לקרב. אם אני אבחר עכשיו רגע את הצורה הזאת, אתם רואים שבעצם מסומנת לי הצורה, מסומן לי הקרב, הקו, ויש נקודות שבעצם אלה הנקודות שלחצתי עליהן, נכון? בשביל לייצר אותן. הנקודות האלה נקראות control points. control points זה נקודות השליטה, אוקיי? של הצורה. זאת אומרת שאני יכול עכשיו לבחור נגיד את הצורה, את הנקודה הזאת ולהזיז אותה והצורה שלי תשתנה בהתאם. למעשה אין לנו שליטה לגמרי מלאה על הצורה עצמה. אם אתם מכירים תוכנות כמו אילוסטרייטור או תוכנות וקטוריות אחרות, אתם יודעים שיש מהן מנופים כאלה שאפשר ממש להגיע לעקומיות מאוד חדה או מאוד מעוגלת באותו קו. מבחינת ריינו כל הדבר הזה מתואר על ידי משוואה מתמטית אחת. ולכן זה תמיד יהיה כפוף לאותה משוואה. זאת אומרת שאני לא יכול פתאום באמצע עכשיו לשים פה איזה צורה שתהיה ישרה. אם הייתי רוצה לייצר פה איזה גיאומטריה שונה, נגיד לשים פה איזה קו ישר שסוגר את זה, אז הייתי צריך לקחת את הקו הזה. אפשר להפעיל את ה-O-Snap ואת ה-End וללכת ל-End Point של זה נניח ולייצר כאן איזה קו שנגמר פה. זה עדיין לא צורה סגורה כי אני אצטרך לחבר אותם ביחד, אבל חשוב לי כבר להבהיר שזו משוואה מתמטית אחת וזו משוואה מתמטית אחרת. זה לא משנה המשוואה, אנחנו לא בשיעור מתמטיקה, רק מבחינת הקונספט אנחנו לא יכולים לערבב שתי צורות או שתי שפות נקרא לזה באותו אלמנט. תמיד נצטרך לעשות איזה אלמנט אחד, שתיים, ואז לאחד אותם בעזרת join. בואו נסתכל עכשיו על החבר השני שלנו, אוקיי? שנקרא curve interpolate points. ונראה מה ההבדלים בין שניהם. אני אלחץ על קרב הזה, ושוב הוא יגיד לי, אוקיי, תגיד לי את נקודת ההתחלה, ובואו נראה מה קורה עכשיו, אוקיי? מה אתם רואים? הקרב שאני מצייר עכשיו, הנקודות בעצם, אלה הנקודות שדרכם עובר הקו. אני אעשה אוקיי. בואו נצייר את זה שוב, אני אקח את הכלי הזה ונעצר צורה סגורה. הקו עובר דרך הנקודות שאני מצייר. והנה, סגרתי את זה.
עכשיו שאני בוחר את האלמנט, אופה, אתם רואים שקרה פה משהו? נכון? הוא מסמן לי בעצם נקודות מחוץ לקרב. בדיוק כמו הנקודות האלה. אוקיי? אבל למעשה אני ציירתי את הנקודות שעוברות בתוך הקרב. יש למעשה שתי סטים של נקודות עזר או נקודות שליטה על על כל הקרבים שנייצר. ואפשר לראות אותם כאן, אנחנו תכף נדליק אחד ואת השני. אז הראשון אמרנו זה ה-control points. כל עוד הוא בבחירה זה הנקודות דולקות, אבל אם תלחצו על ה-show object control points, למעשה עכשיו גם אם האלמנט לא בחור, רואים את הנקודות שליטה ואפשר לשלוט ולהזיז אותם. היה עוד סט שיצרנו, אוקיי, נכון? את החבר'ה האלה יצרנו עם סט אחר של נקודות שאלה edit points, אוקיי? נקודות עריכה נקרא לזה. אני אלחץ על זה פה ואתם רואים את הנקודות שאותם בעצם סימנתי ודרכם עובר הקו. אני יכול גם אותם להזיז בצורה חופשית, להגיע לאן שאני רוצה להגיע איתם, ואם אני לוחץ escape בעצם זה מעלים לי את כל הנקודות עזר האלה וזה חוזר לראות את כל ה... קרב בלעדיהם. ולמעשה שתי הווריאציות של הנקודות האלה נמצאות בתוך כל הקרבים שלנו. יש לנו את הקרב הזה שציירנו אותו, אני יכול להדליק לו את הנקודות שליטה שאיתם ציירתי את הקרב, או את הנקודות עריכה שלא ציירתי אבל ריינו יצר אותם בשבילי. ואותו דבר אני יכול לקחת את החבר'ה האלה שציירתי עם נקודות שליטה ולהדליק להם את נקודות העריכה ולעבוד איתם, אוקיי? אז זה לא משנה איזה מהם אני משתמש בשביל לצייר, הם נמצאים. אז אם אני מצייר עם עם הנקודות שליטה האלה, ריינו משלים לי את הנקודות עריכה, ולהפך, אם אני מצייר עם נקודות עריכה, ריינו משלים לי את הנקודות שליטה. היכולת שלנו לערוך היא נמצאת בשתי המישורים. זה לא שיש אחד נכון ולא נכון, אלא זה פשוט לפעמים נוח לי לעבוד ככה ולפעמים נוח לי לעבוד ככה. אז חשוב להכיר את הקיום של שניהם ולדעת להשתמש בהם בסיטואציה המתאימה. הגזמנו פה עם הקנה מידה, בואו נמחוק את כל החבר'ה האלה, נדלית, נעשה זום אין לאזור הזה קצת. ובואו נכיר עוד איזה נושא חשוב שישרת אותנו הרבה אחר כך. אני רוצה שניקח פולילין ונייצר איזה פוליגון. אוקיי. אז יצרנו את הפוליגון הזה, ששוב, אני יכול להדליק לו את נקודות ה... אני יכול לבחור אותו, ואתם רואים עכשיו שבעצם הנקודות control points, אלה בעצם הנקודות שבהם הקודקודים של הפוליגון הזה, נכון? ואם אני מן הסתם מזיז אותם, זה מזיז את הפוליגון. יופי, אני רוצה שנכיר עכשיו איזה קונספט נוסף בתוך החיות האלה, ניקח את ה-control points האלה, ובואו נצייר, נעבור בדיוק על אותם נקודות, אוקיי? אני בעצם לוקח את הפוליגון הזה שיצרתי בתור איזה רפרנס, ואני עובר על הקודקודים שלו, הפעם עם קרב. אוקיי, בשביל לעשות את זה אגב, אתם מוזמנים להדליק את האנד, וזה ממש יעזור לכם. את שני אלה אנחנו לא צריכים כרגע. אז יצרנו בעצם פוליגון, ויצרנו עוד קרב שהם בעצם יש להם את אותם control points. אני רוצה שנכיר עכשיו עוד פרמטר אחד בתוך הקרבים שנראה מה הוא עושה קודם כל. אז אני אקח את זה. עכשיו באופן כללי, אחרי שאתם רואים את הבקשה המודגשת בבולד של ריינו, אתם רואים שיש פה בפנים עוד כל מיני, נראה כמו לינקים כאלה. אלה בעצם אופציות שאני יכול לשנות. אוקיי? כל מיני פרמטרים שאפשר לשנות, ואתם אומרים שיש פה איזה פרמטר שנקרא degree שווה 3, נכון? אז בואו נלחץ עליו עכשיו, ונשים את המספר 2, ו-enter. אוקיי? ונעשה בדיוק את אותה פעולה, אני הולך לעבור על קודקודים, זה בעצם
הקרב עם הדגרי 2, וזה הקרב עם הדגרי 3. נכון? אני רואה שהקו נעשה בעצם קצת יותר גמיש, אפשר להגיד, נכון? זה בעצם, הוא כביכול מגיע קצת יותר לזוויות יותר חדות קצת. אני רוצה שנחליף להם את ה... נשים אותם בשכבות נפרדות, זה ככה יהיה לנו יותר נוח לראות את זה. אז בואו ניקח את החבר, את החבר הזה של 3, הראשון שעשינו, ונעביר אותו לשכבה החומה הזאת פה. בשביל לעשות את זה אנחנו נבחר את האלמנט, נעשה כפתור ימין, ואפשר לעשות Change Object Layer. אוקיי? ובעצם מה שעשיתי עכשיו, העברתי אחד מהקווים לשכבה 4. אם אני מסתכל עליו כאן, אז אני רואה שזה שכבה 4. גם הייתי יכול כמובן לבחור מהרשימה הזאת איזה שכבה אני רוצה לשים. כן, או שאני אשים אותו פה, עכשיו העברתי אותו לשכבה 3. בסדר? אז הנה הוא כאן. וניקח עכשיו את הקרב הזה, ונעביר אותו לשכבה 4. אז ברגע שיש לי מעט שכבות, אז אפשר די בקלות לבחור כאן. ברגע שיש פה המון, אז עדיף לעשות את זה עם הכפתור ימין, ו-Change Object Layer, וזה מופיע פה. אני יכול לשנות את הצבע, אוקיי, אם ניכנס לכאן, אני יכול לשנות גם את הצבע של הקרב. אז בואו ניקח איזה קרב אחד באדום. את זה יש לנו בכחול, יופי, ובואו נשים את הקרב הראשי שלנו פה באיזה צבע כתום למשל. כן, אני אקח את הקרב הזה ונעביר אותו לשכבה 5. זה לא ממש משנה, תעבירו את זה לאיזה שכבה שאתם רוצים, רק שימו לב שהיא דלוקה, כן? אוקיי, אני רוצה שעכשיו אנחנו עובדים על שכבה הדיפולט, כן? אתם רואים, השכבה המסומנת, זה השכבה שאנחנו עובדים איתה. בואו ניקח עכשיו שוב את אותו control point curve, ונלחץ degree ונעשה 1, ונראה מה קורה. אני שוב הולך לעבור על אותו פוליגון שציירתי, ואתם שמים לב, הקרב הזה שעשיתי, בעצם, degree 1 הפך להיות פוליגון, נכון? למעשה נעשה גמיש בצורה מקסימלית שאפשר ממש לשבור אותו, פריך, אני לא יודע איך לקרוא לזה, נעשה פריך בצורה כזאת שאפשר ממש בעצם הפך להיות פוליגון, אוקיי? ואני רוצה שנעשה עוד דוגמה אחרונה ונעשה פה דגרי 5 ונעבור שוב פעם אחרונה, אני מבטיח. עכשיו, אם אתם למשל טועים, למשל אתם רואים פה, שמתי את זה לא במקום, אז יש לכם אופציה לעשות undo, ואתם יכולים להמשיך את הקו בלי לבטל את הפעולה ולהתחיל הכל מחדש. אוקיי, אז הנה בעצם, נכון? דגרי 5. אתם רואים שככל שאני בעצם עולה במספרים, זה נעשה פחות ופחות רגיש הקו, אפשר להגיד. שהוא מתחיל מהגמיש ביותר עד שהוא נעשה המאומאם ביותר. זהו, זה היה חשוב לי שנכיר את זה. בעצם הקונספט הוא שפוליגון, פולי-ליין וקרב הם בעצם אותו דבר, רק עם מקדם דרגה שונה. זה 1 וזה מעל 1, 2, 3 ו-5, כן? אז הבנו בעצם את הקונספט העיקרי של הקרבים, ציירנו קצת פולי-ליין, קצת קרבים בשתי צורות. בואו נסתכל טיפה מה עוד יש לנו כאן, אני אעבור על זה בזריזות כי זה נראה לי די ברור. אז יש לנו פה כל מיני צורות של עיגולים, כל מיני צורות לייצר עיגולים, אוקיי? הבסיסי ביותר זה נקודה ורדיוס. אוקיי? אני יכול לכתוב את הרדיוס אם אני רוצה. ויש לי עיגול עם רדיוס 40, אפשר לעשות את זה עיגול שהולך לפי ההיקף, אוקיי? אני אעשה עכשיו 40, נכון? הוא יהיה בדיוק חצי מהבחור הזה, וכל מיני צורות אחרות. אתם שמים לב שגם לעיגולים יש control points, וגם אם אני אדליק פה, אז יש להם edit points, ואני יכול לשנות את ה-edit points האלה. בסדר? עכשיו אתם רואים שזה פה, זה שובר את העיגול הזה באיזושהי צורה. אוקיי, זה קשור שוב למתמטיקה שמאחורי ההגדרה של העיגול, זה לא ממש עקרוני.
אם אתם רוצים לייצר עיגול שיהיה גם אחרי זה אפשרי לעריכה ובצורה יותר זורמת נקרא לזה, אז אפשר לייצר את ה-circle deformable שאני בעצם מגדיר אותו פה. אוקיי, אני אעשה אותו נגיד לרדיוס הזה, וברגע שאני בוחר את האלמנט, אתם רואים ה-control points שלו קצת יותר זורמים ואפשר ממש לעשות לו דפורמציות. דבר נוסף, אם אני בוחר עיגול, אתם רואים שגם כאן בתוך האופציות אני יכול לבחור בעצם את כל אחד מהאופציות האלה. אוקיי, אתם רואים ה-deformable, ה-two point, three point, tangent, round curve וכן הלאה. אז בעצם כל האופציות האלה נמצאות לנו גם בתוך האופציות כאן. אותו דבר, אם אני אלך לאליפסה, בואו נשלוף את האליפסה. יש לנו כמה צורות לייצר אליפסה. אני אבחר את הראשון, אז גם פה יש לי או לבחור אותה מכאן, או לבחור אותה מכאן, זה למעשה אותו דבר. אני אקח את הדפורמבול, אני אעשה את שני הרדיוסים, אוקיי, וברגע שאני אבחר את זה, אז גם זה משהו שניתן לעריכה, אוקיי? אם אני אקח את הרגיל, אז זה פשוט ייתן לי control points כאלה, ויש לנו את הריבועים, גם בתוך הרקטנגל יש לנו כל מיני צורות לייצר מלבן. הראשון זה בעצם משתי קודקודים, אוקיי? והשימושי ביותר זה שלוש נקודות, כי אני יכול להגדיר בעצם אורך אחד ואת השני, וזה מאפשר לי גם לייצר מלבן מסובב, וזה קצת יותר נוח. או לבחור אותו כאן, או כאן לעשות 3 points, ואפילו אפשר להגדיר לו rounded corner, אוקיי, אז אם אני אגיד לו שיהיה לו 5, בעצם יעשה לי מלבן עם רדיוס של 5, אוקיי. אתם מוזמנים להמשיך ולחקור קצת את הכלים האלה בעצמכם, ונראה לי שאנחנו נסיים כאן. אז זהו בינתיים. אנחנו נתראה בתרגול, ושם עבוד על הדברים שעשינו בעצם בשיעור הזה. בשיעור שאחר כך אנחנו נצלול לתוך עבודה עם קרבים, אנחנו נלמד את רוב הפקודות של ה-Curve Tools, את העבודה עם חיתוך, איחוי, פיצוץ של אלמנטים. אני מקווה שיהיה לכם המשך יום נעים. נתראה.